שלום וברכה, אנחנו במסכת בבא קמא, דף מ"ג עמוד א', אנחנו נמצאים בנקודותיים. אמר רבי שמעון בן לקיש, שור שהמית את העבד שלא בכוונה פטור מ-30 שקלים, שנאמר כסף 30 שקלים ייתן לאדונה והשור יסכל. כל זמן שהשור בסקילה הבעלים משלמים 30 שקלים, אין השור בסקילה, אין הבעלים משלמים 30 שקלים. כלומר, כיוון ששור שהרג אדם שלא בכוונה לא נסכל, וכיוון שבפסוקים יש התאמה בין תשלום כסף 30 שקלים לאדון של העבד לבין סקילתו של השור, אז כל זמן שהוא עשה את זה שלא בכוונה הוא לא נסכל, ולכן גם אין תשלום 30 שקלים לעבד. אמר אבא, שור שהמית בן חורין שלא בכוונה פטור מכופר, שנאמר השור יסכל וגם בעליו יומת, אם כופר יושט עליו. כל זמן שהשור בסקילה, בעלים משלמים כופר. אין השור בסקילה, אין בעלים משלמים כופר. כלומר, רבא אומר, אותו עיקרון בבן חורין, על פי הפסוק, רק כאשר השור נהרג יש תשלום כופר, ולכן כשהשור הרג שלא בכוונה, כיוון שהוא לא נהרג, אין גם תשלום כופר. הייתי והבאי, מקשה זה הבאי, המית שורי את פלוני או שורו של פלוני. אדם בא ואמר שהשור שלו הרג אדם מסוים או הרג שור מסוים, הרי זה משלם על פי עצמו, כלומר הוא כן מחויב לשלם. מה אליו כופר? מה זה הדבר הזה שהוא אמור לשלם? לכאורה הדבר הזה שהוא אמור לשלם הוא כופר, וכאן מדובר שאין השור נהרג, מפני שיש לנו, כמו שאומר פה רש"י, יש לנו התאמה, תראו, בדיבור מתחיל מה אליו כופר. ואף על גב בעין השור בסקילה שערי הודעה, ואמרו כי מיטת בעלים כך מיטת השור, ואדם בהודעתו אינו נהרג. כלומר, יש התאמה בין וגם בעליו יומת לבין השור יסכל, וכמו שהאדם לא נהרג על פי עצמו, גם שורו לא נהרג על פי עצמו. אז הנה לנו אדם שהודה, ולמרות ששורו לא נהרג כי הוא הודה על פי עצמו, הוא לא נסכל, בכל זאת יש תשלום כופר שהרי כתוב שהוא משלם. לכאורה הוכחה נגד רבא. אומרת הגמרא, לא דמים. לא, אין מדובר על תשלום כופר, אלא תשלום נזיקין. הוא בסך הכל, בסופו של דבר, הוא פגע בשור, הוא פגע באדם. על הדבר הזה הוא משלם על פי הודעתו. שואלת הגמרא, אי דמי מימה סייפה, המית שורי את עבדו של פלוני, אינו משלם על פי עצמו, ואי דמי ממאי לא? כלומר, בסייפה כתוב שכשהוא מודה, הוא לא משלם בהמית שורי את עבדו של פלוני, הוא לא משלם. ואם אמרת שמדובר על תשלומי נזיקין ולא על תשלום של קנס של 30 של עבד או כופר, אז לכאורה היה צריך לומר שהוא כן ישלם על פי עצמו. אמר לה, יכין לה לשינוי לך רי שדמי בסעיף הקנס. אמר, תראה, תיאורטית יכולתי לענות לך תשובה פשוטה, שהרי שהוא משלם דמי ולכן הוא משלם על פי עצמו, קרי נזיקין שעשה השור בהריגת השור או בהריגת האדם, והסעיף ה-30 של עבד זה קנס, ואין אדם משלם קנס על פי עצמו. מי הוא שינוי הדחיק או לא משלמים לך? אבל אני לא רוצה להעמיד את הברייתא שהיא מדברת על שני דברים שונים, ולכן אני אומר את הדבר הבא. אידי ואידי דמים. מי הוא בן חורין ומשלם כופר על פי עצמו? אומר, שניה מדובר על דמים. הבן חורין מתי הוא משלם כופר על פי עצמו? איך דמי? דאי אתו סעדי ועשידו בי דקטל ולא ידי איתמה ואימו עדווה. כלומר, מה קורה אם יש עדים שהעידו שהשור הרג אדם? רק הם לא יודעים אם השור הזה הוא שור תם או שור מועד, ואמר מרי דמועד הוא. בא האדון ואומר, השור הוא מועד. דמשלם כופר על פי עצמו, ואז בסיטואציה כזאת הוא ישלם כופר על פי עצמו, כי הוא לא הודה בעצם הנגיחה, אלא הוא רק דייק לנו שמדובר בשור מועד, אבל בעצם הנגיחה יש עדות, ובחי גבנו הוא כן משלם כופר על פי עצמו. היכא דליכא עדים משלם דמים. אז בסיטואציה דומה שאין עדים,
והוא בא ואומר שורי המועד הרג, אז הוא משלם נזיקין. לעומת זאת, גבי עבד שאינו משלם קנס על פי עצמו, והיחידה מידיעת הועדים והסידו בידי קטל, ולא ידי איתמה ואי מועד אבי, והמרמרי מועד, הוא לא משלם קנס על פי עצמו. כלומר, אבל בשור שהרג עבד, באדם שאומר שורי הרג עבד, אם בדומה לזה הייתה סיטואציה, כמו שאמרנו קודם, שהעידו עדים שהשור שלו הרג עבד, אבל הם לא ידעו אם זה תם או מועד, והוא בא ואמר זה שורי המועד, ואז הוא מחייב את עצמו קנס, הרי קנס אין משלם פי עצמו, ממילא יוצא שהוא פטור, לכן איך הדליק העדים לא משלם דמים. לכן בהתאמה, גם אם יש עדים הוא לא משלם דמים. עוד פעם בקצרה, בהוגה ששורו הרג בן חורין, אנחנו אומרים, הרי בסיטואציה שהיא הייתה עדות על עצם הנגיחה והוא רק מברר שזה מועד ומשלם נזיקין, אז כאשר הוא הודה על פי עצמו, כן, הוא משלם, סליחה, כופר, אז כשהוא הודה על פי עצמו משלם נזיקין. אבל עבד שאפילו כאשר יש עדים על עצם הנגיחה, אם הוא מודה שזה מועד, הוא לא משלם על פי עצמו בכלל, אז גם אז כאשר הוא סיפר על עצם הנגיחה, הוא לא משלם נזיקין. מה היטיב רב שמואל ברב יצחק, כל שחייב בבן חורין חייב בעבד, בין בחופר, בין במיטה. כלומר, כתוב שיש השוואה בין עבד לבין חורין, בין בכופר, בין במיטה, ומיד השאלה היא כופר בעבד מאיקה, אל עליו דמים. כלומר, אין הרי מציאות כזאת של כופר בעבד, אלא למה הייתה הכוונה? הכוונה לדמים. משהו שכן יש תשלומי נזיקין על שור שהרג עבד. אומרת הגמרא, איקה דאמרי הוא מוטיב לה והוא מפרק לה. יש אומרים שהוא עצמו ענה לשאלה שלו, כפי שעוד מעט יבואר. איקה דאמרי אמר לי רבא. יש אומרים שרבא תירץ לו. מה התשובה? האחי קטן, כל שחייב בבן חורין בכוונה על פי עדים, כופר חייב בעבד כנס. כלומר, כל שור שכשהוא עושה בכוונה, אז על פי עדים מחייבים אותו כופר אם הוא רק בן חורין, אז אם הם מעידים שהוא הרג עבד, הוא חייב כנס. וכל שחייב בבן חורין שלא בכוונה על פי עדים דמים, חייב בעבד שלא בכוונה על פי עדים דמים. כלומר, כל שהוא, אם הוא היה מגיח בן חורין בלי כוונה, בלי לעשות את זה בכוונה, אז אם היו שם עדים הוא היה חייב נזיקין, אז בעבד בלי כוונה, על פי עדים הוא חייב דמים, קרי תשלומי נזיקין. אמר לי רבא, אי אחי, אישו שלא בכוונה על פי עדים נשלם דמים? אומרת הגמרא, אומר רבא, אם ככה, אם אתה אומר ששור שפגע בעבד שלא בכוונה הוא משלם דמים, אז גם אש שאדם הבעיר שלא בכוונה ישלם דמים. הוא מנהלי לרבא ולא משלם. אם רבא הוא שואל את זה, סימן שהנחת העבודה שלו, שאש שלא בכוונה, פטור מלשלם. איך רבא יודע שלא משלם? אילי מעמיד את נעני אגדי כפות לו, ועבד סמוך לו, ונשרף אמו חייו. עבד כפות לו, וגדי סמוך לו, ונשרף אמו פטור. כלומר, לכאורה מזה שאתה רואה שבעבד כפות לו, וגדי סמוך לו, נשרף אמו פטור, מפני שהוא שרף שלו בכוונה את הגדי הזה. האמר איש לקיש, כגון שיצית בגופו של עבד, הקם לבד רבא מיני, שם הסיבה שהוא פטור מהגדי, זה לא בגלל שזה אש שלו בכוונה, אלא זה מפני הקים לבד רבא מיני, כיוון שהוא חייב מיטה על העבד, אז הוא פטור מתשלומי נזיקין על הגדי. אז איך יודעים שאש שלו בכוונה פטור? ואלא מה? דתניא, חומר באש מבבור, שהאש מועדת לאכול בין דבר הראוי לה, בין דבר שאין ראוי לה, מה שאין כן בבור. כלומר, כשרצו להגיד במה אש יותר חמורה מבור, דיברו על כך שאוכלת דברים שאינם ראויים לה, ובור, שור ולא אדם, חמור ולא כלים, רק מה שראוי לו. ואילו שהאש משלמת שלא בכוונה דמי מה שאין כן בבור, לא קטנה. אבל את העיקרון שאש משלמת תשלומי נזיקין שלא בכוונה, ובזה היא חמורה יותר מבור לא נכתב, משמע שהתנא למד שאש לא מחויבת כשהיא לא בכוונה. תשלומי דמים. אומרת הגמרא, דין מתנה ושיער, איך אתה יכול להוכיח מכאן שאש שלא בכוונה פטור על תשלומי דמים? הרי יכול להיות תיאורטית שהוא למד, כתב לנו
חומרה אחת של אשל בור, ויש עוד חומרה שהוא לא כתב. אלא רבה גופה, גופי היא באויי מבעלה. אלא אמרת הגמרא, זה לא שרבה זה היה לו ברור, אלא רבה עצמו הסתפק בשאלה הזאת. אישו שלא בכוונה מי משלם דמים או לא. הוא התלבט האם אש בלי כוונה יש תשלום נזיקין או לא. מי אמרינן גבי שעודה בכוונה משלם כופר שלא בכוונה משלם דמים, אבל אישודה בכוונה לא משלם כופר שלא בכוונה נמי לא משלם דמים. האם נאמר שור שאם הוא הרג בכוונה הוא משלם כופר על בן חורין, אז אם הוא הרג בלי כוונה הוא משלם תשלומי פיצויים, תשלומי דמים. אבל אש, אם אדם הבעיר בכוונה הוא לא משלם כופר, ולכן כמובן זה למען דאמר אישו משום ממונו, כמו שמעיר פה רש"י, כי אם זה אישו משום חיצה אז הוא חייב מיטה בכלל, בסדר? אז למען דאמר אישו משום ממונו, כשהאש היא בכוונה אין תשלומי כופר, אז כאשר היא לא בכוונה אין תשלומי דמים, כי זה לא דומה לשור. זה צד אחד. עוד דילמה, כיוון דגבי אישורו שלא בכוונה אף על גב דליק הכופר משלם דמים, גבי אישו נמי אף על גב דבכוונה לא משלם כופר, שלא בכוונה מיהת משלם דמים, ולא ידינה. תיקו, צד השני של ההתלבטות, אולי נאמר, שור שלא בכוונה הרי לא משלם כופר. מה אכפת לי שבכוונה הוא משלם כופר? כשהוא לא בכוונה הוא לא משלם כופר, והוא משלם דמים. אז אש, בין בכוונה בין לא בכוונה לא משלם כופר, אבל אולי שלא בכוונה ישלם דמים. ויש לנו ספק בשאלה הזאת, האם אש שלא בכוונה משלם דמים או לא. אנחנו בנקודותיים. כי את הרב דימי אמר רבי יוחנן, כופר, מה תלמוד לומר עם כופר? למה כתוב עם כופר יושת עליו? לרבות כופר שלא בכוונה כחופר בכוונה. כלומר, רב דימי פה חולק על מה שאמרנו קודם בשם רבה, ואומר ששור כשהוא פגע הרג שלא בכוונה, הוא כן משלם כופר, למרות שלא הורגים אותו. אמר לאביי, למה אתה עבד נמי? מה התלמוד לומר עם עבד, לרבות עבד שלא בכוונה, כעבד בכוונה? אמר לו אביי, אם ככה, גם בעבד כתוב עם עבד ייגח. עם עבד, לומר שגם כשלא בכוונה משלם 30 קנס. והחליטה עם האחי נמי, אולי באמת הוא דורש כך ששור שהרג עבד שלא בכוונה ישלם קנס. ואמר יש לקי, שור שהמית את העבד שלא בכוונה פטור מ-30 שקלים. יש לקי שאמר במפורש שכאשר השור הרג בלי כוונה הוא פטור. אמר לי, גברא אגברא קרמית. כלומר, אני לא מבין את השאלה, אתה מקשה מריש לקי שהוא המורה על רבי יוחנן? רבי יוחנן יכול לא להסכים עם ריש לקי, שהוא יכול לסבור שגם עבד שלא בכוונה משלם 30 קנס, בגלל שכתוב לי. אם עבד ייגח. כי את הרבין אמר רבי יוחנן, עבד, מה התלמוד לומר אם עבד? לרבות עבד שלא בכוונה, כעבד בכוונה. כלומר, באמת רבין תלמידו של רבי יוחנן אמר שאכן כך רבי יוחנן אמר בפורש, הפוך מריש לקיש, שגם כאשר שור הרג את העבד בלי כוונה, הוא משלם 30 של עבד. ולריש לקיש נמי נעימה מדי עבד עם עבד, סליחה, נמי נעימה מדי עבד עם עבד לא דריש, כופר עם כופר נמי לא דריש. אמרת הגמרא, רגע בואו נעשה חשבון. הבנו שרבי יוחנן סובר שכאשר אדם הרג, כאשר שור הרג לא בכוונה בן אדם, בן עבד הוא משלם, אדם הוא משלם לו כופר ועבד הוא משלם לו קנס, זה רבי יוחנן. ריש לקיש ראינו שהוא לא דורש כופר עם כופר, סליחה, הוא לא דורש עבד עם עבד, כלומר הוא לא מחייב שור שלא בכוונה לשלם 30 שקלים על העבד, אז האם אפשר להסיק מכאן שהוא גם לא דורש עם כופר, כי הוא גם לא מחייב תשלומי כופר כששור הרג שלא בכוונה בן חורין? אומרת הגמרא, אמרי לא. עבד עם עבד לא דריש, כופר עם כופר דריש. יכול להיות שעבד הוא לא דורש לחייב כשלא בכוונה 30 שקלים, אבל כופר הוא דורש לחייב גם כשלא בכוונה כופר. ומה ישנה עבד עם עבד לא... ומה ישנה? מה ההבדל? עבד עם עבד לא כתיב במקום תשלומים, כופר עם כופר כתיב במקום תשלומים. כלומר, הביטוי עם כופר יושת עליו, זה מופיע בתורה כשמדברים על כסף.
על התשלום שהוא צריך לשלם. ובעבד זה לא מדובר על הצד של הכסף, ולכן יש הבחנה בין שני הלימודים הללו. ציטוט מהמשנה, וכן בבן או בבת. כלומר, אמרנו שהדין של שור שהרג גם בן או בת אותו דבר. תנו רבנן, הכוונה ילדים קטנים. אותו דבר כדי שהוא גם סוכלים אותו וגם משלם כופר. תנו רבנן או בן יגח או בת יגח לחייב על הקטנים כגדולים. כלומר, זה בא ללמד אותי שחייבים גם כשהורגים, גם כשהשור הרג ילדים קטנים. ועל הדין הוא, הואיל וחייב אדם באדם וחייב שור באדם, מה כשחייב אדם באדם לא שנה בין קטנים לגדולים, אף כשחייב שור באדם לא תחלוק בו בין קטנים לגדולים? אומרת הגמרא, למה אני צריך פסוק? לכאורה זה דבר שהוא פשוט, בסברה פשוטה. כמו שפגיעה של אדם שהרג אדם, אתה לא עושה הבחנה בין אם הוא הרג אדם גדול ובין אם הוא הרג אדם קטן. כך גם שור שהרג אדם, לא תחלק בו בין הרג אדם גדול להרג אדם קטן. ועוד קל וחומר הוא, ומה האדם באדם שלא עשה בו קטנים כגדולים חייב בו על הקטנים כגדולים? כלומר, רש"י מסביר, מה האדם באדם שלא עשה רוצח קטן כגדול דכתיב איש כי יכה איש ולא קטן, חייב בו על הנהרגים קטנים, קטנים כגדולים. כלומר, אצל אדם יש הבדל אם הרוצח הוא קטן או הרוצח הוא גדול. גם דווקא רוצח גדול חייב מיתה ולא רוצח קטן. ובכל זאת, אין הבדל אם רצחו קטן או רוצחו גדול. שור באדם שעשה בו קטנים כגדולים אינו דין שחייב על הקטנים כגדולים? כלומר, אז קל וחומר ששור, שאין הבדל אם השור הנוגח הוא קטן או השור הנוגח הוא גדול, אז לא תעשה הבחנה גם בקורבן אם זה אדם קטן או אדם גדול, ובעצם השאלה אם אתה צריך את הפסוק או בן יגח או בת יגח. אומרת הגמרא, לא, אם אמרת אדם באדם שכן חייב בארבעה דברים, תאמר בשור שאינו חייב בארבעה דברים. תלמוד לומר, או בן יגח או בת יגח לחייב הקטנים כגדולים. כלומר, למה צריך את הפסוק? כי הייתי יכול לבוא ולומר, לא, אדם באדם החמירו גם כשהוא הורג קטנים, מפני שאדם שמזיק חייב בחמישה דברים. אבל שור יותר קל מהאדם שהזיק, כי הוא חייב רק נזק. ולכן הייתי אומר שאצלו אין השוואה של קטנים מגדולים, אין להשוות כשהוא הרג קטן להרג גדול. כאן משמע לנו הפסוק, או בן יגח או בת יגח, שכן משווים, ובשניהם הוא משלם את הכופר. ואין לי אלא במועדים בתאמיניים. אומרת הגמרא, אוקיי, לימדת אותי על שור מועד, להשוות קטנים וגדולים, אבל שור תם, מי אמר שיעדין אותו דבר? שיערגו את השור. אומרת הגמרא, דינו ודינו. הואיל וחייב באיש ואישה וחייב בבן ובת. מה כשחייב באיש ואישה לא חילקת בו בין תם למועד, אף כשחייב בבן ובת לא תחלוק בו בין תם למועד. כלומר, כמו שאמרנו, כי יגח איש או אישה, לא עשית הבחנה בנגיחת איש או אישה בין תם לבין מועד, אז גם כשאמרת שהוא נוגח בן או בת קטנים, לא, אתה לא עושה הבחנה בין תם למועד. גם תם שנגח קטנים, כן, אנשים שהם פחות מגיל מצוות, גם הוא יסכל. ועוד קל וחומר, חוץ מזה אפשר לומר את זה וקל וחומר. מה איש ואישה שכן הוא רק הוחם בנזיקין, לא חילקת בו בין תם למועד. למה הוא רק הוחם בנזיקין, משבירה שדים, מזיק ומשלמים. כלומר, אותם הנרצחים אם הם גדולים, הם יש להם חומרה עליהם בנזיקין שהם חייבים חמישה דברים וכו'. בן ובת שיפק הוחם בנזיקין, הם עודים שלא תחלוק בהם בין תם למועד. בן ובת שאם הם עצמם הזיקו אז הם פטורים כי הם קטנים ולא ברי חיוב, אז ודאי שאין מקום לחלק בהם בין תם למועד. אמרת הגמרא, אמרת, וכי דנין קל מחמור להחמיר. אם אמרת באיש ואישה שכן חייבים במצוות, תאמר בבן ובת שפטורים מן המצוות. כלומר, איך אתה בכלל יכול לעשות את הלימוד הזה? הרי איש ואישה חייבים במצוות, לכן הם חייבים. בן ובת פטורים מצוות, ואז לכאורה אפשר להגיד הפוך, שכשהשור פוגע בקטנים שהם לא חייבים מצוות, אולי דינו יותר קל, לכאורה אפשר לפרוח את הקל וחומר. תלמוד לומר, או בן יגח או בת יגח, נגיחה בתם, נגיחה במועד, נגיחה למיתה,
נגיחה לנזיקין, כלומר מהכפל הזה, או באיגח, או בת איגח, מהכפל הזה, לא אמרו, או קטן איגח. רצו להגיד לך, אין חלוקה בין אם הוא הרג קטנים, בין הגדולים, בין אם הוא הזיק, בין אם הוא הרג, הדין כפי שהיינו נוהגים כשהוא הרג גדולים או הזיק גדולים. עד כאן, שלום וברכה. Thank you.